אורנה, שימי אותה. מה נשמע? זה שרצית את היום יום הולדת, יום הולדת, כל יום הולדת לחיים, כל יום הולדת חיים. זאת עליו הגלמיות. חיים! מה אתה חושב שאתה לבד תחגוג? לא יבזבזו עליך 100 שקל? תגיד לי. מה אתה חושב? שלום דוד שלי, מזל טוב. הרבה בריאות, מזל טוב. עד 120. יוסי לא יכל להגיע. יוסי לא יכל להגיע, אמר שהוא יבוא אליך בערב. שלום, שלום. הוא לא פה. אתה מצייר אותי. אני שם, מהסביבה. זה עובדה טוב. שלום, מזל טוב. הלו, לאט לאט. שמאלה. לאט לאט. זה מפיסט אותי מקודם. יום הולדת שמח. אתמול אמרת לי להגיד לך יום הולדת שמח. בוא נגיד. אמרת לי אז. אמרתי לך. כן, מכיר. מי עוד? אח שלי. אני חיבקתי אותו, הוא לא זכר שחיבקתי אותו קודם. אני גדפה עוד פעם. אני הרגשתי שכולם... מי אוהב אותך? למה מישהו אוהב אותך? למה שנשאר איתך? והיא תכננה אותך. אלו, אני לא יודע, אפילו לא הרימו טלפון. ואני בכלל לא מכיר את הטלפון. אחר כך את מתקשרת אליה. אבל לא הבנתי. אז עשו עבודה טובה. רגע, ידעת או לא ידעת? מי עוד? לא ידעת. אתה יודע אם... אתה משחק אותי עוד פעם? המשימה הופצרה בהצלחה. אתה נראה בן 60, כאילו, אני חושבת שאתם חוגגים לך, טעות בגיל. אני 8, בגיל 8, פחות 0. הוא עושה עכשיו. יאללה, בוא נסתכל. יאללה, תשים הסתכלו, יאללה. יאללה, שים מוזיקה. יאללה, מוזיקה. יאללה. Hai,
קודם כל, אני שמחה שכולם הגיעו לפה, ואני מאוד מתרגשת קודם כל. אני לא יודעת אם אתה מתרגש, אבא. אתה נראה לי כאילו אתה באיזה מקום אחר, מסיבה של מישהו אחר. עוד לא מאחר. אני מרגיש לזה מסיבה של צביקה. זה הסיבה שלי. אז אבאלה, אנחנו פה בשבילך כולנו, כי אנחנו אוהבים אותך, ואתה רואה שכולם התייצבו. רואים את זה. ואנחנו רוצים להקריב לך איזשהו ברכה. אבא וסבא יקר שלנו, היום אתה חוגג 80, ולנו נדמה שאתה רק בן 20. סליחה, חגגתי אתמול 80, לא היום. אתמול אתה חוגג 80, ולנו נדמה שאתה רק בן 20, איך שעברו להם השנים. הגעת לגיל גבורות, ובשבילנו אתה תמיד גיבור. עם אישיות מיוחדת, נפש צעירה ומלאת שמחת חיים. בשבילך אין שום משמעות לעוד כמה מספרים. הכנות, החיוך וההומור שלך הם אלה שמלווים אותנו ונותנים לנו שמחה. תמיד תישאר צעיר ברוחך, כנראה שזה בגנים של המשפחה. בכל רגע נתון, בטוב וברע, כל כולך בשבילנו תמיד לעזרה. תמיד פותר ומטפל בכל תקלה. הכל יודע ומבורך כל דבר שבו אתה נוגע. יש לך סולם וגם מברגה, ותמיד מוכן לכל צרה. אם זה להחליף, לתקן או סתם לתקוע מסמר, ככה זה כשיש אבא פנתר. אז אחרי כל כך הרבה שנים של אהבה, דאגה ונתינה, אנו כאן איתך ביום הולדתך, כי זהו יום חג לך ולכל המשפחה. רוצים לברכך, שישמור אותך האל ויגשים משאלתך, שתמיד תהיה חזק ותמשיך את המשחק, שיהיו ידיך עסוקות וצעדיך מהירים, שבלבך תהיה שמחה וישירו את שירך, שתישאר צעיר לנצח. אמן. והרבה ימים נפלאים, מאושרים, בריאים, ושתזכה לחיים ארוכים. אוהבים אותך עד 120, הילדים והנכדים. וואו! נגיד לך משהו? התרגשתי. אם לא תגידו, גם אני מתרגשת. חיבוק מנסיקה, חיבוק. חיבוק מנסיקה. שירקו. בואי ממי. עכשיו שיר, הילדה המוכשרת, הנכדה המוכשרת שבמשפחה, מקדישה שיר לסבא. אוהב את החיים הטובים והשקטים של האנשים, וכולנו אוהבים אותך ותישאר כך לנצח. סבא, אבא, אני ספר לי רבות עליך, איך שנלחמת
שלך טעימים, ערב לחיים. פלפלים הם מולאים, ואולי גם חצילים. זה פשוט כל כך טעים, כמו גן עדן. סבא, אבא סיפר לי רבות עליך, איך שנלחמת למדינה שלנו. בשבילי אתה גיבור, בשבילי אתה. יש לי עוד הרבה דברים ללמוד ממך כסבא. סבא, מאבטח מספר אחת בבילוי, שומר על האנשים שנכנסו, תמיד עם חיוך על הפנים, קבל את המנויים, ואותך תמיד כולם אוהבים. אבא אמר לי לכתוב שיר עליך. כל הכבוד. כוכב נולד 6. כוכב נולד 6. יאללה, כוכב נולד 6, צביקה, קח אותה. יאללה, שנה לא נראה אותו בטלוויזיה בערוץ 2. עכשיו כולם מוזמנים לראות מצגת. אתם מוזמנים להיכנס. sarhoş olsam ki bir an seni unutsam, unutsam bu günleri, yarınları unutsam. Öyle sarhoş olsam ki bir an seni unutsam, unutsam bu günleri. משגעים אותך בריח, אם בלילות אתה שיכור מן הירח, עם רוח מרחבים בצווארך תמיד נושבת, יש לך קוצים במקום שבו נהוג לשבת, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. שפת הים עוד רגילה לסנדליך, אם לפעמים אתה יוצא עוד מכליך, אם טיפ-טיפה חוצפה מן הנשמה שלך לא פגע, ואם בינתיים לא קראו לך להגע, זה סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. סימן שאתה צעיר, כמו יום אביב בהיר, כמו יום אביב בהיר, סימן שאתה צעיר. עוד מושכים אותך שירים וגם גיטרה, אם צועקים לך זה נוער זה בררה, ואם עוד בחורות ברחוב עושות לך עיניים, ויש לך זהב בלב ולא בין השיניים,
באמצע היו זמנים, כן ידידיי, בהם טרפתי עד ברידיי. זה החתונה של צביקה. הספק זעבי בגרון חולק אבל גדל בדרכי שלי תמיד הלכתי אהבתי סתם לצחוק היו ימים שגם בכיתי ועכשיו כשהכל נגמר אני יודע שרק זכיתי זה בחתונה שלי לא דידידה וגם נפלתי ושוב קמתי אבל בדרכי שלי תמיד הלכתי כי מה יש לו לבן אדם רק את עצמו וזה לא סתם לומר את מה שבליבו גם אם כולם תמיד נגדו לכן אני בדרכי שלי תמיד הלכתי כן שיר כן בדרכי שלי תמיד הלכתי מזל נוסד עלינו שרף מהמם. את שרף מהמם. הצלחת להוריד לגבוהות? זהו, כבר לכולנו. התרגשת או לא התרגשת? היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לחיים. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לחיים. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת לחיים. חג לא שמח וזה לא פורח, היום יום הולדת לחיים. לשנה הבאה, אני עד 20 שנה, שתזכה לשנה הבאה. אמן. הזמן מסמן לי, זה הכל שאריות של החיים. ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי את זה יותר קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש.
מה הזמן מסמן לי? זה הכושריות של החיים. ולחיות את הרגע, להתחיל לאסוף את השברים. אולי את זה אתה קצת למהר, להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן אותם. להתחיל להסתדר ולעשות קצת רעש. אולי מקום אחר, מקום יותר בוער, להתחיל קצת לקלקל ולתקן אותם. בראבו! כל הכבוד. אני רוצה לאחל לאבא, התכנסנו כאן לכבודך, שלכבוד יום הולדתך, ה-80. אנחנו רוצים לאחל לך הרבה בריאות, עד 120, אושר, כל ימי חייך, ואנחנו מאוד אוהבים אותך ושמחים לעשות לך יום הולדת, גיל 80, וכן ירבו שנים טובות, ושתישאר צעיר כמו שאתה צעיר ברוחך. אל תקראי את כל הברכות. תצחק כמו שאתה, ותיקח את החיים כמו שאתה, ותישאר כמו שאתה, כי אנחנו אוהבים אותך, ומאחלים לך, כולם אוהבים אותך, ותהיה כמו שאתה. מה אתה? זהו, נגמרו לי המילים, אז אני מעביר את הדיבור לאורנה. אז אני אברך מה שעוד נשאר. אבא לי, קודם כל אנחנו מקווים שאתה לא מתרגש יותר מדי, כי באמת אנחנו עושים את ההפתעה הזאת לכבודך, ומקווים שאתה תהנה ביום הזה. מאחלים לך הרבה בריאות, אוהבים אותך, וכפי שכבר צביקה אמר, תישאר כפי שאתה צעיר, אתה תמיד צעיר, ותישאר צעיר לנצח. אנחנו אוהבים אותך. אוהבים אותך מלא מלא מלא. נשיקות, נשיקות. היי סבא, שיהיה הרבה מזל טוב, אוהבת אותך. אני מאחלת לך כל טוב, אושר ואושר. וזהו, אני אוהבת אותך מאוד. שיהיה הרבה מזל טוב. אהלן סבא, מזל טוב לרגל יום הולדת 80. כאן עומר וכפיר, הנכדים שלך. אוהבים אותך, שהרבה מזל טוב. אוהבים אותך מאוד, מאחלים לך מזל טוב. בעזרת השם שתגיע עד ל-120, כ-20. שהיה כמו שאתה, סבא חזק. סבא חזק, חסון. מוטו של צעירים. ותעשה הרבה חיים. ועם נפש צעירה כמובן, כמו שאתה, מגניב, כמו שאנחנו אוהבים. אוהבים אותך סבא. חיים שלום, אני קצת מתרגשת, אבל אני רוצה להגיד לך, קודם כל אני רוצה להגיד לך מזל טוב, ואני שמחה שאתה מרגיש טוב, ושיהיה לך כל טוב, ואני אוהבת אותך מאוד. ואם לא שמעת הרבה פעמים שאמרתי שאני אוהבת אותך, אז עכשיו אני אומרת לפני כולם שאני אוהבת אותך מאוד, ושתהיה בריא, ושיהיה לך כל מה שאתה רוצה, ושנחיה עד 120 עם הרבה בריאות ושמחה בחיים. מזל טוב חיים, אני אוהבת אותך. סבא, מזל טוב על 120, כ-20, ואף יותר מזה. אוהבים אותך מאוד, ונשאר כמו שאתה, עם שמחת חיים,
הרבה מזל טוב. לחיים מזל טוב, בהגיעך לגיל ה-80, לעבור 8 עשורים, מאוד נהנים איתך, מאוד נחמד לחברתך, עם החביבות שלך, עם הרוגע שלך, אתה מקרין עלינו תמיד הרבה אהבה וחום שזה מורגש, ואנחנו תמיד שמחים לחגוג איתך ולהיות בחברתך. ואני מאחל לך שתגיע ל-160, נעשה לך בר מצווה נוספת, והרבה בריאות והרבה אושר. שפע, כושר ויושר והרבה אהבה והצלחה, ושיהיה לך רק טוב עם הבת זוג שלך רחל, ושמחה שיהיה לכם, ותמיד הזוגיות שלכם תפרח, ותמשיכו להיות כמו שאתם חמודים, ובאמת שתמשיך להיות כמו שאתה. אני מאוד אוהבת אותך, אני נכנסתי למשפחה שלך וקיבלת אותי כמו בת, ואני מודה לך על כל זה. אני אוהבת אותך, ושיהיה לך הרבה שנים טובות, ורק טוב, אמן. חיים, מזל טוב, אוהבים אותך, מאחלים לך בריאות ואהבה, ושיהיה לך רק טוב בחיים. לכבוד יום הולדת ה-80, הרבה בריאות, אושר, שיהיה לך רק תמיד כיף עם בת זוג שלך, רחל, ונכדים וילדים, ואני מאוד אוהבת אותך, ואני יודעת שאתה היית גם ידיד טוב של אמא שלי, ואני מאחלת לך כל טוב והרבה זמן כיף עם המשפחה, ותהנה מכל רגע. אמן. אתה זוכר בזמן שהכרנו ביום הראשון ורקדנו 3 שעות והיה כיף, הרגשתי ממש פורחת בעננים. אני חושבת שגם אתה הרגשת אותו דבר, הייתי ממש זוהרת. וכיום כבר אנחנו קצת מבוגרים, אנחנו כבר לא יכולים לרקוד, אבל בכל זאת אנחנו אוהבים אחד את השני, וגם בלי לרקוד אפשר להמשיך לאהוב אחד את השני. הרבה אהבה חיים, מזל טוב. סבא, רציתי להגיד לך מזל טוב, והרבה בריאות, אושר ואושר, שתמשיך תמיד להיות כמו שאתה, ורציתי להגיד לך שאתה הסבא הכי טוב בעולם. גם רציתי להגיד לך מזל טוב, שאתה בן 80. אתה מאוד סבא טוב, ואני מקווה שיהיה גם לכולם ככה סבא כל כך טוב, כמוך.